שלום שלום, לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. הסדרה שלנו מתמקדת הפעם בספר ויקרא, והיא תיקח אותנו היום אל סעודות ומשתאות. ואיתנו במפגש אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, ונורית גושן, עוצרת באגף לארכיאולוגיה במוזיאון, ועוצרת תערוכת המשתה. יהיה טעים. זו הייתה דניאלה שלו ממוזיאון ישראל. שלום. היא כבר הציגה את סדרת ההרצאות שלנו ודייקנו בשם שלה. לא רק פרשת השבוע. היו שנים שבהם דיברנו רק על פרשת השבוע. במשך הזמן שינינו את אופי הסדרה ונעסוק לעתים בפרשת השבוע, לעתים נעסוק בהפטרה של פרשת השבוע, לעתים נעסוק בקטע מיוחד שקוראים לקורא ההפטרה באותה שבת, ולעתים כמו היום נעסוק במגילת אסתר. לא רק פרשת השבוע. יחד עם זאת, לפני שנגיע למגילה, הרי אנחנו עומדים בפתח ימי הפורים, צריך לומר משהו על פרשת השבוע, הפותחת את ספר ויקרא. ספר ויקרא כולו קורבנות, צרעות, נגעים, חגים ושוב קורבנות. לא במקרה הוא נקרא בשם תורת כהנים. והנה פרשת ויקרא הפותחת אותו, כולה קורבנות, גם ההפטרה הרגילה בדרך כלל עוסקת בנושא הקורבנות, אבל השבת הזו, השבת שלפני פורים, היא שבת מיוחדת. היא קרויה בשם שבת זכור. וזה משום שנהוג לקרוא בפרט לפרשת השבוע גם קטע מספר דברים שבו מצטווה עם ישראל זכור את אשר עשה לך עמלק. עמלק היה אותו עם קדום שכאשר יוצא ממצרים עם עבדים מזרע רעב באמת מתנפל עליו עמלק ללא שום סיבה שהיא והוא פוגע בו קשות, ואז התורה מצווה לזכור את מה שעמלק עשה ולא לסלוח, לזכור ולא לסלוח ולהשמיד את עמלק כאשר אפשר יהיה. ובאמת, לאחר שקוראים את הקטע הזה, ההפטרה עוסקת בנושא הזה, בנושא סיפור שאול, שנתבקש על ידי שמואל להרוג, לחסל את כל העמלקים. הוא לא מילא את התפקיד, זה כבר סיפור בפני עצמו, אבל צריך להבין שהשבת היא שבת זכור גם בהפטרה וגם בקטע שקוראים לה מפטיר, וכמובן כיוון שזה לפני פורים, הקשר די ברור. הרי האויב בהידיעה שלנו, צורר היהודים, המן, הוא אגגי. ואגג היה מלך עמלק, והמסורת אומרת שהמן, הצורר, היה מצאצאי עמלק, ולכן לכבוד, לקראת הפורים, אנחנו קוראים את יחידת המפטיר שהתוארתי עליה, ואת ההפטרה כהכנה לפורים. והנה השנה, כמו כל שנה, קריאת המגילה בכל הארץ תהיה מחר בערב, מוצאי שבת, בירושלים שושן פורים רק ביום ראשון, והדברים ידועים. כעת אנחנו היום עומדים לעסוק אך ורק במגילה. אני אבקש סליחה מפרשת השבוע, סליחה מיחידת המפטיר, סליחה מן ההפטרה, אבל נעסוק במגילה כי היום פשוט מחייב אותנו לעסוק בדברים האלה, ואיתי היום, כבר אמרו נורית גושן, שהגדירו אותך, אני קורא, עוצרת לארכיאולוגיה של התקופות החלקוליתית. החלקוליתית. יש מילה כזאת? כן. חלקוס להסביר לבור כמוני? בטח. חלקוס ביוונית, נחושת, ליטוס אבן, חלקולית, זה למה לא אומרים תקופת הנחושת? טוב. הנחושת והאבן. והברונזה. והברונזה. וזה מ-4500 לפני הספירה עד 1200 לפני הספירה. יחידת זמן מאוד מאוד גדולה. היא פה במוזיאון, והיא גם עוצרת את התערוכה שבה אנחנו מצלמים כעת, תערוכת המשתה. אז אולי כמה מילים. מה אפשר לראות בתערוכה המופלאה הזאת? אז תערוכת המשתה בעצם בתערוכה הזו האוכל הוא רק תירוץ, היא מדברת בעצם על כל מה שקורה מסביב לשולחן, מהעולם העתיק, מ-5000 לפני הספירה, לפני 5000 שנה, ככה מאוד מוקדם, ועד ממש התקופה הפרסית, שהיא תהיה מענייננו היום, והיא בעיקר מתעסקת ומתרכזת בתפקיד החברתי והפוליטי של משתאות בעולם העתיק, ואפילו קצת גם בימינו, איך הם מקומות וזירות למלכים ומנהיגים להשליט את הכוח שלהם, את האידיאולוגיה שלהם, להדגים אותה וגם ככה להפגין עושר ופאר. אז מה אנחנו רואים כאן מסביב? אז אנחנו רואים, אנחנו באחד הפרקים בעצם של התערוכה, התערוכה מדברת על מנגנונים שבהם הסעודה פועלת. הראשון היא מתעסקת בכלכלה, בפרפורמנס, בהופעה, בתהלוכות שמובילות אל המשתה, ואיך הדבר הזה חשוב גם למנהיגים בעולם העתיק להציג. החלק, המנגנון השני הוא לערוך משתה שהוא רב משתתפים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, בוודאי. חשיבות להזמין את כולם. לעומתו יש מנגנון נוסף שהוא דווקא גם עליו נדבר, המשתה האקסקלוסיבי.
כמו מסיבת כיתה שאתה לא מזמין את כולם דווקא, מי מוזמן, מי לא, ולשחק בכוח בצורה הזו. ולבסוף יש גם כמובן גם פרק מודרני. אנחנו רואים היום המון חשיבות לדבר גם על ארכיאולוגיה בראייה עכשווית, ברלוונטיות לתרבות ולחברה היום. בואי נדייק, מה רואים בו בדיוק כאן? מה, צלחות, כלים? אז אנחנו רואים המון כלים, בוודאי, אבל אנחנו רואים בעצם דברים שמדגימים כל מיני מנגנונים. אז אנחנו רואים כלים, אנחנו רואים עצמות של בעלי חיים, שמדברים למשל על איך חילקו את הבשר בין המשתתפים, והדבר הזה בעצם קובע סוג של סדר עולמי. אנחנו רואים אז גם כלי נגינה, אנחנו רואים ממצאים שמדברים על האלכוהול, על הבירה, על היין, דברים שחשובים בוודאי במשתאות מהסוג הזה. אפשר לזהות את בעלי החיים דרך אגב? בהחלט. מה הגישו? בהחלט, אנחנו יודעים שהגישו בעיקר בקר וצאן, בקר היה הבשר היקר יותר, אבל גם צאן. דברים לא השתנו. בוודאי, וגם למשל בשר של ציד, שהוא בשר מיוחד, בדרך כלל מזוהה עם חצרות מלכותיות, בשר ציפורים, דגים וכיוצא בזה. כן? זה ממש מרתק. אני חושב שהלכתי בתערוכה פעמיים, והופתעתי קודם כל מהתחום הארוך הזה שעסקת בתקופה מאוד ארוכה, ומהגיוון הגדול, וכמובן מהאקטואליה. אי אפשר שלא לזכור את אותן ארוחות גם בימינו שלנו, של נשיאים וראשי ממשלה, וראשי מסיבות צוות וכיוצא בזה, דברים לא שינו את טעמם. אז אני חושב שאנחנו החלטנו לדבר על שני נושאים. נושא אחד יהיה קשור למגילה. מגילת אסתר יש בה 10 משתאות. נכון? משתה זה זכר. 10 משתאות. מתחילתה ועד סופה, יש אומרים שזה מה שמבריח את סיפור המגילה. מהמשתה הראשון של אחשוורוש, עד המשתה האחרון של בני ישראל, של עם ישראל, שחוגגים, זה למעשה הבסיס לסעודת פורים, אוטוטו סעודת פורים. אז משתאות. פרט לכך, נקרא את המשתאות, נדבר על הרקע ההיסטורי, הארכיאולוגי, שהמשתאות האלה מעוררים בנו. את תפתחי לנו פתח להבנתם, ואני גם מביא קצת מדרשים, כי אחרי הכל בדרך כלל אני גם מביא משהו מספרות חז"ל, כך שעוברים על ציר משולש. נפלא. המקרא, הארכיאולוגיה האשורית והאחמנית. האחמנית, האשורית, אבל אפילו אולי... אמרתי אחמנית, הייתי? אנחנו אומרים החמנית. החמנית, אוקיי, סליחה, מותר ללמוד. אנחנו אולי נצלול אפילו, החמנית פרסית בעצם, באמת השושלת הפרסית. קטעתי אותך, נצלול גם. אפילו אחורה בזמן אולי, אפילו נלך עד לתקופות הברונזה, ונלך אפילו לדוגמאות שומריות. נראה אם נצליח. שומר, אשור, גם בבל יהיה לנו? לא. אולי פחות. פרס כן, יוון? פרס, יוונים, כי הם מספרים את הסיפור. הם אלה שמספרים לנו חלק מהסיפור בעצם על הפרסים, ולכן הרבה מהמקורות הם מקורות יוונים. אוקיי, אז נדבר על משתאות, ולאחר מכן, אם הזמן יספיק, אני רוצה גם לדבר על מנהגי ארוחה, סעודה, על נימוסי שולחן. נימוסים והליכות. אני עוד זוכר שהייתה חנה בבלי מפורסמת, שלימדה את כולנו, היכן מחזיקים את המזלג, והיכן את הסכין, ומה מותר לעשות, מרפקים על השולחן וכיוצא בזה, אולי נגיע גם לזה, הכל תלוי בזמן. ובכן, מה אני רשמתי לעצמי, ואת תוסיפי לי, מה אפשר לדבר על משתאות? אפשר לדבר קודם כל, איך הן מתקיימות. אפשר לדבר על שאלה לשמה מקיימים משתה. שאלה נוספת היא האורך, כמה זמן. משתה קצר, משתה ארוך. שאלה נפרדת, מי מוזמן? מי מוזמנת? מאוד יש גם חשוב, נשים? בוודאי נשים נוכחות. נשים. כן. האם יש משתה נשים נפרד מגברים? לפעמים גם את זה יש. יש גם מי שלא מוזמן? בהחלט. או יש אפילו אנשים לפעמים שמנסים לא להגיע. אתה יודע, לא תמיד אתה רוצה להגיע לסעודה שמזמינים אותך. לפעמים זה תיק, גם בעולם העתיק. רגע, אנחנו יודעים את זה מהארכיאולוגיה, מכתובות? מכתובות, ממכתבים, מחלופת מכתבים, למשל מהאלף השני לפני הספירה, מלכים וסלים, כשהמלך הגדול מזמין אותם, משגרים מכתבים מבעוד מועד, מתנצלים, היינו מאוד רוצים להגיע, כבר היינו ממש בדרך, עמדנו לצאת מהבית, אבל אז קרה משהו. לפעמים מגיע אורח אחר שהם חייבים לארח אותו, לפעמים יש פורצת מלחמה או כנופיה, כל פעם תירוץ אחר. אתה לא יכול סתם לא להגיע לחג. מה אם אורח לא צפוי? אז אורח לא צפוי, תלוי כמה הוא חשוב. אם הוא מאוד חשוב, אתה מארח אותו. יודעת שהמדרש אומר שאורח שמתחיל לאכול לפני המארח זה דבר לא מכובד. אבל אורח שמביא אורח זה הדבר הכי גרוע מכולם. בכל מקרה, זה קורה וקרה. אנחנו נדבר על כל מיני אורחים שגם לא הולכים. השאלות נוספות, היכן זה מתקיים? באיזה טרקלינים או בחצר, בחוץ, תחת העצים. הפאר, ההדר, הכלים, המוסיקה, סוג הכלים, מה אוכלים? האוכל. מה שותים? יש תפריטים. אנחנו יכולים לעשות גם ניתוח DNA של בעלי החיים, לראות מה הם אכלו לפני ששחטו אותם? כן. כן, בהחלט. אפשר לראות את זה, אפשר לראות לפי הסוגים של בעלי החיים. היום יש מחקרים מתקדמים שאפילו אפשר אולי לנסות ולזהות מאיפה הגיעו בעלי החיים,
אבל אנחנו פחות מראים את זה בתערוכה. כן, ואני יודע שלמשל בחקר מגילות מדבר יהודה, יש מקום מאוד מרכזי לבדיקת DNA של כל קלף. ממש. לפי זה מגלים בדיוק. כן. והרבה תוצרת חוץ כנראה, נכון? הביאו מכל העולם הגדול. אז הביאו מכל העולם הגדול, אבל לפעמים דווקא למלך גדול חשוב מאוד לדבר על התוצרת של האימפריה שלו. ודווקא להקפיד על כחול לבן, ולא דווקא להכניס מוצרים מבחוץ. דברים אקטואליים. זה חלק מהאידיאולוגיה. דברים לא השתנו. נדבר כן. על השאלה אם יש מוזיקה, אם מדברים בארוחה, אם שותקים בארוחה, יש ריקודים, יש משרתים, איך יושבים, נימוסי שולחן. המון חומר בזמן מאוד קצר. אז אני מציע שישר ניגש לפתיחת מגילת אסתר. אני מציע, נורית, נכון? לא נורית. אני אקרא את הפסוקים הראשונים, אומר להם משהו ברמה פשוטה של הבנה, ואז נראה מה אומרים המדרשים, מה אומרת הארכיאולוגית, מה אומרת התערוכה, וכך נמשיך הלאה. ובזה נכין את המשתתפים בהרצאה הזאת לקראת מה שהם אמורים לקיים ביום ראשון בצהריים, או ביום שני בצהריים, תלוי היכן אתה גר, מתי אתה חוגג את סעודת פורים. לכן כך פותחת מגילת אסתר. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 מדינה. בימים ההם, כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. דרך אגב, שושן הבירה זה לא העיר שושן. יש הבחנה בין העיר שושן, שזו העיר, לשושן הבירה, שזה ארמון המלך והחצרות שמסביבו. שושן הבירה. כן. בשנת 3 למולכו, אם יש פה תיאור זמן, עשה משתה. אני מבין שמשתה זה קודם כל לשתות, נכון? ומה שותים? יין, בטח. בירה. יין ובירה. לא אבל יין הוא המשקה האקסקלוסיבי יותר. לא מסתפוזים ומים מינרליים. סודה, קולה. אוקיי. עשה משתה לכל שרה ועבדיו, חיל פרס ומדי. חיל מפרשים לנו, זה לא צבא, אלא זה אנשי החיל, העשירים. אנחנו כבר רואים ישר את מי מקרב המלך. את העשירים, את הפרטמים, שזה הנציגים שלו, השרים או האצילים, ושרי המדינות לפניו. כלומר, למסיבה הזאת הוזמנו שרים, עבדים, אנשים עשירים, הפרטמים ושרי המדינות. היינו 127 הנציגים שלו ב-127 היחידות שבאימפריה. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים 80 ו100 יום. חצי שנה מסיבה. זה נורמלי? זה מקובל? זה לא כיף, תחשוב שאתה מארח, האורחים לא הולכים. זה מקובל? זה מאוד מוגזם. זה אורך מאוד ארוך, אנחנו מכירים משתאות שהם 10 ימים, 7 ימים, זה אורך יותר סביר. אז מפרשי המגילה טוענים שזה פרודיה. הם רוצים לצחוק על המלך הזה, שהוא 180 יום צריך להראות את, איך אמר כאן, את עושר כבוד מלכותו, ויקר תפארת גדולתו. המון מילים, לומר בעצם דבר אחד בלבד. לכן המדרש, מדרש אסתר רבה, הוא מדרש של מגילת אסתר, שם לב לעובדה שיש פה הרבה מילים, ייתור, עושר כבוד מלכותו, אני מונה, יקר תפארת גדולתו, והם טוענים שכל יום ויום הוא פתח 6 אוצרות שונים, למה 6? כי יש פה 6 מילים, 6 אוצרות שונים כדי להראות את עושרו הגדול, 180 יום, רק עם מחשב אני יכול להגיע לסכום האדיר של האוצרות שהמלך הזה על פי המדרש מעניק לו. תכף נראה מה תאמרי לנו מצד הדברים האחרים, עוד דבר של המדרש, ואז נעבור אלייך, הנקודה הזאת שלפי המדרש, מה היה האירוע, לכבוד מה הוא קיים את המשתה, אז המגילה לא אומרת, הוא עשה משתה. לפי המדרש, בשנת 3 למולכו עשה משתה, שימי לב, יש אומרים ביום גנוסי היה, יום הולדת. היה לו יום ההולדת שלו, מלכים זרים נהגו לחגוג יום הולדת, ולכבוד יום ההולדת שלו שלח איגרות לכל המדינות ולכל עיר ועיר, ורצים, שליחים על סוס, או רצו ברגל, לכל שרי המדינות לבוא ולעשות לפניו שמחה. ובאו לפניו 127 גדולים בני מלכים מ-127 ארצות שהיה שליט בהם, וכולם עטופים הסתלאות מעילים של לבן. אז יש לנו פה עושר גדול, יש לנו כאן הזמנת אנשים, יש לנו כאן הופעה צייתנית. מה את אומרת? שזה בדיוק הרעיון שעליו מדברת גם התערוכה. הטקסט של מגילת אסתר הוא באמת הטקסט שאני חושבת שכל מי שמכיר אותו מבין את המשמעות שמשתאות הם שדה פוליטי. אתה מזמן את כל השגרירים שלך מכל רחבי האימפריה לבוא ולהוקיר לך כבוד, אתה מדגיש את המטרה של זה שהיא בעצם לא אולי יום ההולדת אלא דווקא באמת לפאר את שמו ולחזק את מעמדו.
בין העמים ולחזק את מעמדו כשליט, כל הנציגים האלה, זו בדיוק הנקודה. ומה לגבי הצגת כל הרכוש הגדול שלו? זה לא מפתיע, זה בדיוק עוד פעם, זה מחזק את אותו רעיון, להציג את החוזק שלו, את העושר שלו, את היכולת הכלכלית, אבל גם לפעמים בין האוצרות יש חפצים ממדינות רחוקות, דברים אקזוטיים, שמראים את היכולת שלו לשלוט על מקומות רחוקים, ובעצם להשיג דברים שלא לכל אחד ידו משגת. בהחלט מפגן כוח מרשים. חלק גדול מהחוקרים חושבים שמגילת אסתר מספרת סיפור שלא היה ולא נברא. אבל מספר הסיפור הגיר את המציאות של האימפריה הפרסית ועושה בזה שימוש נכון. אבל מבחינתנו השאלה היה או לא היה, היא לא השאלה העיקרית, אלא באמת מה מספרת כאן המגילה. כעת את הזכרת שהביאו גם להציג דברים נפלאים מעולמות רחוקים. באנגליה מביאים את היהלום מהודו, וכיוצא בזה. פה יש נקודה מאוד מעניינת ומאוד כואבת. לפי המדרשים, אחשוורוש בין השאר הציג גם דברים שהגיעו אלינו מן המקדש. המקדש הרי נבזז על ידי הבבלים, ובסופו של דבר פרס, כורש, כבשו את בבל, והרכוש שנבזז, ניקח מהמקדש, הגיע אל הפרסים, ואחשוורוש, אומר המדרש, לבש, תכף נראה, בגדי כהן גדול, לא פחות ולא יותר, והכלים שהם נתן שם לבני אדם לשתות, היו כלים מן המקדש, דבר שגרם מבוכה מאוד גדולה ליהודים שבאו לסעודה, הם נצטוו להגיע לסעודה, והייתה שתי בעיות. בעיה ראשונה, כשרות. לא היה בד"ץ, מי אישר ליהודים לאכול את המאכלות הפסולים האלה של המלך, לכן הם טענו שהמלך נתן להם לאכול בשולחן נפרד, זה יפה, מתוך איזה מין פלורליזם והתחשבות, אבל נקודה שנייה, שהם ראו את הכלים וראו את הבגדים, ליבם אגמה עליהם, ומיד נראה שגם בקריאת המגילה נותנים לזה ביטוי מוזיקלי, מיד שנדבר על הדברים עצמם. כך שבקטע שקראנו, אני מסכם לעצמנו, אלא כי אני רוצה משהו להוסיף, דיברנו על הפאר, על ההפגנה של הפאר, דיברנו על זה שזה פרטי לעצמו, יום הולדת שלו, זה לא אירוע עולמי, אלא המלך חוגג יום הולדת, וכולם באים להתרפס לפניו, לבושים בלבן. אנחנו יודעים משהו על הבגדים של האורחים שהגיעו למסיבות? פחות, אנחנו יודעים מטקסטים על טקסטילים, אנחנו יודעים יצירות אומנות, אנחנו יכולים לראות איך נראים, איך לבושים פרסים או מדיינים, אפילו אפשר להבדיל ביניהם לפי צורת הלבוש, אבל אי אפשר לדבר ממש ככה על פרטי הפרטים, כן. אוקיי, וגם ראינו שכמו שנאמר על המילים, בהראותו את עושר כבוד מלכותו, אומר המדרש, מלמד שלבש בגדי כהונה. מה הראיה? כתוב, הוא בא להראות את יקר, תפארת גדולתו. ועל בגדי הכהן הגדול נאמר לכבוד ולתפארת. המילים כבוד ותפארת מופיעים גם בתיאור בגדי הכהן גדול, גם בתיאור אחשוורוש, ומבחינת המדרש זה אומר שהוא לא היסס להתלבש בבגדי כהן גדול ולהביא כלים שנשדדו מהמקדש, ואגב, הוא ישב על כיסא מאוד מיוחד. הכיסא שהוא ישב עליו, יש לו תמונות של כיסאות בסעודות האלה? בהחלט. משהו מפואר? כן, כן, מאותרים בנחושת, בזהב, בשנהב. בעלי חיים? גם בעיטורים של בעלי חיים. כי לפי המדרש, הכיסא שישב עליו זה לא פחות ולא יותר מאשר הכיסא של שלמה המלך. איך התגלגל כיסא שלמה המלך לשם? זה סיפור ארוך. שישק מלך מצרים לקח את הכיסא, נבוכדנצר מלך בבל לקח ממצרים, כורש לקח ממלך בבל, חד גדיה. כלומר, הסעודה הזאת מבחינה יהודית היא קצת יהודית. כיסא שלמה, בגדי כהן גדול או אנטי יהודית. מה אפשר לעשות? אבל הסיפור הזה של כיסאות, רהיטים, בגדים, רכוש שעוברים כשלל, הוא דבר מאוד שגור במזרח הקדום. מאות שנים לפני התקופה הפרסית, אנחנו רואים אפילו במאה ה-14 לפני הספירה, תחותמס הגדול, מגיע, כובש את מגידו, לוקח שלל, כיסאות מאותרים בשנהב. זה דבר שהוא שגור לקחת את הרהיטים המאותרים, ואחר כך להציג אותם גם במשתאות כחלק מהכוח שלך. כחלק מהניצחונות הצבאיים שלך, זה מסמן לאורחים בדיוק את ה... חוטאים בזה כבר מצרים. מצרים, כן. את גם מגיעה לארכיאולוגיה של מצרים, או את עוצרת לא? גם. בתערוכה לא. בתערוכה אנחנו גם ניגע במצרים, אנחנו בעצם נוגעים בכל המזרח הקדום. כי זו תופעה שהיא תופעה אוניברסלית, בגלל זה אפשר ללכת איתה מעת מאוד מוקדמת, מרגע שיש חברות מורכבות, זאת אומרת שכבר יש מלכים ומעמדות וכתב ואומנות. ועד ממש ימינו, כי יש מנגנונים מסוימים שהם סוציאליים, הם בעצם סוציולוגים, שאיך האנושות מתנהגת ואיך מנהיגים צוברים את הכוח שלהם. אז בשבילי, אני קצת הלכתי לאיבוד. אשור, שומר כתבה לאשור? בהרבה, כן. בהרבה. ובבל באה לאחר מכן. כן.
ומצרים קדמה לכולם? מצרים היא מקבילה בעצם לשומר, מתחילה במקביל ואז מתפתחת במקביל. ומה עם החיטים? החיטים והמצרים הם דומים בזמן, בברונזה המאוחרת. זה מאוד מורכב מבחינה גיאוגרפית וכרונולוגית. מה שחשוב הוא שמלכים הם מלכים הם מלכים, ומנהיגים הם מנהיגים הם מנהיגים, והם רוצים להפגין את הכוח שלהם, ומשתמשים בדיוק בזירות האלה ובאמצעים האלה. ואני עוד צריך ללמוד הרבה, אני רואה על הדברים האלה. בכל מקום, נמשיך בסיפור המגילה? כן, בהחלט. כעת בא תיאור מאוד מדוקדק של משתה נוסף. ובמלאת הימים האלה, כבר לאחר 180 יום, עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, כלומר זה כבר מסיבה אינטימית, לאנשים לא בעיר שושן, זה לאנשים בחצר, אנשי החצר וסביבו, הממשלה, הכנסת וכיוצא בזה, עשה להם למגדול ועד קטן משתה 7 ימים. פה זה נשמע הרבה יותר הגיוני, מידתי. שבוע של משתה, כן. מידתי, תודה. כן. בחצר גינת ביתן המלך. ביתן זה כנראה אולם המבוא של הגינה של החצר. זה לא כמו בעברית שלנו שביתן זה משהו נפרד כזה, כן. נפרד. בכל מקרה הוא עושה שם כעת משהו יותר אינטימי לאנשי שושן הבירה. עכשיו בתיאור, אתה כמעט רואה את המצלמה נוסעת על פני האולם ונהנית מאוד מאוד לתאר לנו מה רואים שם. חור, כרפס ותכלת, תכף נבאר, אחוז בחבלי בוץ וארגמן, על גלילי כסף, עמודי 6, מיטות זהב וכסף על רצפת בהת ושש ודר וסוחרת. זה התיאור. והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך. והשתייה כדעת, אין אונס. כי כן ייסד, כך קבע המלך, על כל רב ביתו, על מארגני הבית, נגיד על הבטלרס, לעשות כרצון איש ואיש. כל אחד במסיבה הזאת כרצונו. שתה יותר, שתה פחות, שנה שחר, שנה ביר, שתה יין, הכל כרצונם. בואו נפרק את זה ונראה. המון אינפורמציה בקטע הקצר הזה. כן. נכון. אז בואו נתחיל תחילה, המקום שזה נעשה בחצר גינת ביתן המלך, כלומר משהו יותר אינטימי מאשר המסיבה הגדולה. 7 ימים אמרת נראה לך? סביר. סביר כן. בהחלט. ובכן, מה לגבי האולם? מה אפשר לומר? פה אומר שיש חור. חור זה כנראה בדים לבנים מלאי חורים, כלומר בדים מאוד עדינים מחוררים. זה הסבר של חור. כרפס נוהגים להסביר שזה בגדי כותנה. תכלת זה צבע, מאוד יקר. להפיק תכלת, אני ראיתי באיזשהו מקום, צריך אולי 12,000 חלזונות בשביל להפיק את הצבע, בעצם את הפיגמנט. או משהו כזה. זאת אומרת, מלך שיכול לקשט את ארמונו בתכלת, זה מצביע על עושר בלתי רגיל. אחוז, כל זה קשור לחבלי בוץ וארגמן. ארגמן זה צבע... גם יקר. גם צבע יקר, נכון? וצבע מלכותי. על גלילי זהב, עמודי זהב ועמודי 6. ממש. שיש, כן. ומאיפה הביא 6? כנראה... הוא שלט בכל רחבי האימפריה, בסוף גם מגיעים אפילו עד יוון. כדי להביא עמודי 6. כן, אפשר להביא, כן. מיטות זהב וכסף. איזה פאר, מיטות זהב וכסף. על רצפת בהת ושש, שיש ודר. יש אומרים שדר זה אם הפנינה. כלומר, גם כדבר יקר ביותר, וסוחרת שנוהגים להסביר את זה על איזה מין סוג של שיש שחור. כלומר, רצפה קצת שחור לבן, אמר לי פעם מישהו, זה כמו משחק שחמט. יש רצפה שחור לבן, יש מלך, יש מלכה, יש רצים. את משחקת שחמט? לא. יש רצים, יש פרשים, ממש סיפור פרס על לוח השחמט. וצריכים לפגוע במקרה זה במלכה, ולא במלך, אבל זה ממש אותו תיאור עצמו, שיש לבן על הרצפה ושחור, והשקות בכלי זהב, לא סתם שותים, כלי זהב, וכלים מכלים שונים, תסביר לנו מיד מה זה, ויין מלכות רב כיד המלך. איך כל זה מתקשר למה שקורה כאן מסביב? פשוט המון פרטים, נתחיל אפילו במיקום, בזה שכשאתה עורך משתה שהוא רב משתתפים, והוא משתה גדול, אתה תעשה אותו בדרך כלל בחוץ, באזור שהוא פתוח. גם אנחנו נמצאים פה בין מבנה אדריכלי, בין משהו שמסמן מבנה אדריכלי, במקרה של התערוכה ארמון יהודאי,
לבין מזבח, אנחנו נמצאים בחוץ. לתוך הבית, לפנים הבית, אתה מזמין את האורחים המכובדים, את הקהל האקסקלוסיבי, ובאמת שם הפאר נוטף מכל דבר ומכל פרט. כבר דיברנו על הרהיטים שכבר הם משדרים עושר רב, מאותרים בזהב. תחשבו לשבת על כיסאות זהב גם כאורחים, זה דבר שלא כל אחד חווה כל יום, יש רושם גדול בדבר הזה. ואם נתקדם ובעצם נחשוב ככה, אפשר לחשוב גם על להשוות לנוסחאות סיפור של מלכים אחרים, קדומים אולי יותר. אשור נצירפל השני חונך, אשור נצירפל השני. התאמנתי שבוע למילה אשור נציר. אשור נצירפל. נציר כמו נוצר, שומר, פל זה הבן הבכור. אז אשור נוצר, אשור האל אשור, נוצר הבן היורש. יפה. אז בעצם זה ככה משמעות השם. אשור נצירפל השני, שהוא מלך של אימפריה גדולה, חונך ארמון חדש בעיר קלח, בירה חדשה. כלומר, גם זו הזדמנות למסיבה, גם זו וזו הזדמנות נפלאה למסיבה. ושם, בין הדברים שחשוב לו לספר, ממש כמו בסיפור המגילה, חשוב לו לפרט את כל האנשים שהוא מזמין. כאן הוא עושה מסיבה אחת, שהוא מזמין את כולם לאותה מסיבה, לא מחלק את זה לשני אירועים שונים, אבל אפשר לראות גם את ההבדל בין הדברים. סך הכל הוא מספר לנו שהיו במסיבה הצנועה מאוד הזו, 69,000... מה זה מספר? מצאנו לוח כזה? יש הסטלה, שהסטלה היא נמצאת היום במוזיאון במוסול, בעיראק, לכן היא לא מופיעה בתערוכה, רק הטקסט מצוטט בתערוכה, והסטלה הזאת עמדה בפתח חדר הכס שלו, היא תיארה גם מסעות והצלחות צבאיים, אבל החלק הארי מדבר על אותו המשתה וסעודה שנערכה 10 ימים, משך זמן שהוא נוח, שהוא הגיוני לפי הסיפור, אבל הוא אומר שהגיעו לסעודה הזו בלבד 69,574 איש. והוא מפרט, ממש כמו במגילה, יש כאן איזה משהו מטרים, הוא אומר, הגיעו אנשים מהארמון, הגיעו אנשים מהעיר, הגיעו אנשים מכל רחבי המדינה, הגיעו שגרירים של מדינות שונות, ובעצם גם כיבדו בנוכחותם האל אשור ואלי כל הארץ את הדבר. וזה מזכיר לנו גם את הטקסט של המגילה, החשיבות הזו של ההכרה בכוח וההכרה בשלטון, החשיבות שכולם יגיעו למשתה, והחשיבות גם של המלך, לכבד את כל אותם אנשים ולשמור בכך על המעמד שלו מולם. כל העולם בעצם מופיע כאן, גם במגילת אסתר, אם אנחנו מחברים את שני המשתאות הראשונים יחד, וגם בכתובת של אשור נצירפל. אז האורחים הם כמובן מאוד חשובים לאירוע, האנשים הם הסיפור. אז זה ככה מהבחינה של איפה אנחנו ומי מופיע. העושר דיברנו, ואני חושבת שאולי הנקודה שאני גם הכי אוהבת לעצור עליה היא והשתייה כדת אין אונס. למה אנחנו מזכירים את זה במגילה? תספר לי אתה, למה מספרים את זה במפורשות, מזכירים את זה במגילה? הבעיה של החז"ל בקריאת המגילה, למה כתוב אין אונס? השתייה כדת זה יפה. כן. למה אין אונס? אז אומר המדרש, זה ממש מדרש מאוד, לדעתי משונה, שנהגו בפרס, היה להם כוס גדול, כוס זה גם זכר גם נקבה, היה להם כוס גדול, מחזיק 5 מיניות, כמות אדירה של יין, המון. והיו משקים בו כל אחד ואחד על כורחו. היה חייב לשתות את כל הכוס הגדולה או הגדול. אפילו הוא מת, אפילו הוא משתגע. לא ויתרו לו עד שישתה את כל הכוס הגדולה הזו. אין מחזירו עד ששותהו כולו. אבל שר המשקים היה מתעשר. ממי? מאותם מסובים שהיו רומזים לו ונותנים לו כמה דינרים של זהב שלא להשקותם בו. כלומר, הוא עשה כסף מאלה שביקשו להשתחרר מן החובה האיומה הזאת, אבל אחשוורוש לא הכניס אותו כוס בסעודה שלו. אמר, מי שרוצה לשתות, ישתה. לכן כאן כתוב, השתייה כדת אין אונס. בדרך כלל היו אונסים את האנשים לשתות. כך אומר המדרש. וזה אכן פרט מאוד משמעותי לספר בתוך הסיפור הזה, וגם להפנות את תשומת ליבנו, כמו שהמדרש מספר, שהרבה פעמים אנסו את השתייה, וגרמו לאנשים להיות שיכורים. שוב, אם אנחנו חושבים על המשתה כזירה של כוח, לאבד את עשתונותיך יכול לחשב חולשה מול מלך. נגיד אני ואתה עכשיו רוצים לשאת ולתת בנדוניה, או בשטחים, או במהלכים מסוימים. אם אני אגרום לך להיות שיקור, על ידי כך שאכריח אותך לשתות, עד אובדן עשתונות, ידיעה אל העליונה. לא חשבתי על זה, כן.
אז יש כאן עניין גם של הכוח, ולכן הנדיבות של אחשוורוש במשתה הזה, שהוא אין אונס לשתיית היין, היא משמעותית מאוד. והגודל של הכלי, אנחנו יכולים לזהות כלים כאלה? אז יש לנו כלים שהם בהחלט גדולים ומשמעותיים מבחינת כמות המשקה, ויש עוד דבר, יש כלים, הם סוגים של גביעים בצורת בעלי חיים, שקשה מאוד, אנחנו רואים בדרך כלל באיתורים, דווקא אפילו איתורים מוקדמים יותר, תיאורים אומנותיים, שאוחזים בהם כך, ואם נגיד הייתי מוזגת לך יין מספל שכזה, והיית רוצה להניח אותו, היית מאוד מסתבך אם לא היה משרת או מישהו לידך שיכול היה לקחת את הספל, את הגביע, אז היית בעצם נתקע איתו. לכן היית צריך לסיים את המשקה ולהניח אותו הפוך. זה עוד אמצעי שבאמצעות הכלים שבהם אני מגישה לך, אני יכולה לגרום לך להשתכר. אנחנו יודעים את זה, אבל גם מההיסטוריה המודרנית, למשל כשניקסון נוסע לסין אחרי המלחמה הקרה, יש ממש פרוטוקולים של ה-CIA שמכינים אותו איך להיות מוכן לא להשתכר מן היין הסיני. אז אנחנו יודעים שגם היום זה בעיה שאנחנו מקפידים עליה. העולם לא השתנה מאוד, את אומרת, בדברים האלה. אנשים הם, כן. כן, זה נכון, אבל מה לגבי סוג הכלים? כלי זהב פה מדובר. זה דבר נפלא, אנחנו באמת רואים, וגם בתערוכה אנחנו מציגים בעיקר כלים שעשויים ממתכת. מזהב, מכסף, מנחושת. פה מדברים על כלי זהב, וזה ככה אולי אפילו טיפה ביקורת על החצר הפרסית המסואבת. הרבה מההיסטוריה על האימפריה האחמנית, על המלכים האחמנים, אנחנו שומעים מהאויבים שלהם, מהיוונים, שכותבים את ההיסטוריה שאנחנו קוראים היום. הרודוסטוס, קסנופון, אתנאיוס, הם מספרים לנו. בין היתר מספר לנו אתנאיוס, מספר דרך קטסיאס שחי אפילו בארמון פרסי, שהמלכים הפרסיים נהגו להגיש משקאות מכלי מתכת. את מי שהם רצו להעליב, הם הגישו לו מכלי חרס. ותחשבו שמי שכותבים את זה, זה היוונים. היוונים שלהם יש את הקרמיקה הנפלאה ביותר, שחורת הדמויות, אדומת הדמויות. הם כותבים את זה ככה טיפה עם אולי הקיצה לחצר האחמנית. אני הבנתי ששתייה מכלי מתכת מחמיץ את היין, לא? לא עדיף לשתות יין מכלי חרס? מכלי חרס. אז כלי חרס לפעמים לוקח נתח מהיין, הוא ככה סופג קצת לדפנות, ויש גם כמובן את עניין הנראות והפאר העבודה, מלאכת המחשבת של יצירת כלי המתכת. בהחלט יש כאן איזשהו סימן של סטטוס ואושר. כן, אבל המילים כלים שונים, אומר המדרש, אף פעם אדם לא שתה מאותו כלי. לאחר ששתה מכלי אחד, הוציאו את הכלי והביאו גם כלי נוסף שישתה פעם שנייה. כלומר, מדובר פה באושר כפול ומכופל. ממש. לא רק כלי זהב, אלא כל כלי שימש לפעם אחת בלבד, מיד הוציאו אותו למטבח, והיו כלים אחרים חדשים. מצד שני, כבר רמזתי לזה, המילים וכלים מכלים שונים, כאשר קוראים את המגילה בבית הכנסת, את שלוש המילים האלה קוראים במגינה של מגילת איכה. כלים מכלים שונים במגינה של מגילת החורבן. מדוע? כי על פי המדרש, אלה הכלים השונים, זה הכלים שנלקחו מהמקדש. הם היו מיוחדים ושונים מכל הכלים האחרים, ולכן מזכירים אותם במנגינה של חורבן ואבל בתוך מגילת אסתר. יש לי עוד משהו להגיד לך על העניין של המיטות. יודעים משהו על המיטות שלהם? זהב, כסף? אז הן בדרך כלל עשויות עץ ומעוטרות בזהב, בכסף, בברונזה, בשנהב, זאת אומרת, ובוודאי גם בטקסטיל, תדמיין המון כריות מפוארות, ערוגות וככה ותפורות ברקומות, כן. בפרטים. יש לנו תיאור למשל של מלך נאו-אשורי, אשור בניפל, אחד התיאורים הכי מפורסמים של משתה, והוא ככה שרוע על המיטה, נשען על כריות, והכל מלא מלא פרטים, אם מסתכלים על התבליט של פאר ועבודת המלאכה שהושקעה בדבר. השכיבה על המיטות היא דבר שנכנס קצת יותר מאוחר, נכנס במאה השביעית לפני הספירה, והוא כמובן ממשיך לתוך האימפריה האחמנית, ואחר כך הפרטית והססנית. אז לא נולד ביוון כמו שחשבתי תמיד? זה שכיבה על יד אחת. זה קדום לזה, והיוונים בעצם מאמצים את המנהג, שבעצם להיות מסובים. זה מחג אחר אמנם, זה נכון, אבל החג הזה כבר בדרך. אני מכיר אנשים שבפורים מתחילים לנקות הבית לקראת פסח, זה נכון בהחלט. יש עוד כמה דברים במדרשים למשל, מספרים על רקדנים שרקדו
על הרצפה המפוארת? אנחנו יודעים משהו על ריקודים, על מוזיקה? אז אנחנו יודעים גם, שוב, מתיאורים אומנותיים, חלק מהפורמולות, ממש מהנוסחאות של איך מתואר משתה באומנות, יש שם נגן, הרבה פעמים יהיו גם רקדניות שמנעימות את זמן האורחים, אז בהחלט אין סיבה לא לחשוב שלא היה, שאירועים כאלה לא לוו במופעים. ואנשים דיברו בינם לבין עצמם? אז המשתים הפרסיים נחשב כך מספרים לנו היוונים, שדווקא הם נערכו בשתיקה. בתקופות קדומות יותר פחות התייחסו לדבר היוונים, וגם צריך לזכור שגם במגילה וגם הטקסטים, העדויות ההיסטוריות שמגיעות אלינו, בסופו של דבר הם הרבה מהם הם טקסטים שמשקפים איזושהי אידיאולוגיה, משקפים מהלכים ספרותיים בתוך הדבר, אז צריכים לקחת אותם גם ככה בערבון מוגבל. לצערנו אנחנו לא היינו זבוב על הקיר לראות בדיוק. המדרש הזבוב על הקיר, כי המדרש אומר, כל המדרשים שאני קורא זה מדרש אסתר רבה ומדרשים אחרים, הכל יצירות של חז"ל במאה החמישית, שישית, שביעית, אומרים כך, כשישראל אוכלים ושותים, מתחילים בדברי תורה ובדברי תשבחות. אבל שאומות העולם אוכלים ושותים, אין מתחילים אלא בדברי תפלות, היינו בדברי פריצות. לכן בסעודתו של אותו רשע, אותו רשע זה אחשוורוש, אגב זה לא פייר, הוא לא היה רשע, הוא היה קצת קשה הבנה. נוח להשפעה. יפה. כן. אבל הללו אומרים, יש ויכוח, הללו אומרים מדעיות, נשות מדע הן נאות, והללו אומרים הפרסיות נאות. כלומר, היה שם ויכוח בין כל אחד, מה הנשים היפות ביותר. אמר להם אחשוורוש, כלי שאני משתמש בו, כלומר אשתי, לשון חז"ל לא פעם אישה קרויה ככלי, זה הרצאה אחרת, כלי שאני משתמש בו איננו לא מדעי, היא לא הייתה ממדעי, ושתי, ולא פרסי, אלא כסדי, כלומר הייתה בבלית. רצונכם לראותה? אמרו לו כן, בלבד שתבוא ערומה. זה כל התחלה של סיפור ושתי שמסרבת להגיע, אבל הכל מתוך איזה שיחות על עניינים לא ראויים בסעודה של הגויים. בעוד שהיהודים כמובן מדברים רק דברי תורה ותשבחות, לצערנו אין לנו זבוב על הקיר, את אומרת, בתקופה הקדומה. אוקיי, שכחנו משהו לגבי הקטע הזה? בשלב הזה עוד לא, אנחנו ממש עוד מעט נראה לי נגיע למשתאות הנשים, יפה, נכון? אם כך נעבור למשתה הבא. המשתה השלישי, אני רואה שאת זורחת כבר. המשתה השלישי הוא משתה של גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים, בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. גם ושתי המלכה, כלומר היה משתה כנראה לגברים, שוושתי לא השתתפה בו, לכן נאלצו להביא אותה בניגוד לרצונה וכו'. עשתה משתה נשים, למי מן הסתם? לבנות החצר. לבנות החצר, או אולי לנשותיהם של האורחים המכובדים. הרבה נוהגים לבוא לכל מקום בעולם עם נשותיהם, אז אולי מדובר בנשותיהם. עשתה משתה נשים, היכן היא עשתה את זה? בבית המלכות אשר למלך אחשוורוש. לא עשתה את זה בבית המלכות שלה, אלא בבית המלכות של מלך אחשוורוש. והמדרש אומר פה שני דברים שאתן הנשים לא תאהבנה, ואני שקלתי אם להביא או לא להביא, אבל החלטתי שאני נאמן למקורות. הדבר הראשון הוא, עשתה משתה נשים. מה נתנה במשתה נשים? רבי יצחק אומר, מתוקים האכילה אותם. כלומר, ממתקים בלבד, לא את כל, ולא יין כמובן, לא את כל שפע הדברים. חכם אחר אומר, מיני גמאים. ג' מ' א' י' נ' האכילה אותם, ואין לנו מושג למה הכוונה. אבל זה נובע מן העובדה שכתוב גם ושתי המלכה. אז כנראה האכילה אותם גם וגם. מכל מקום, למה בבית המלכות? נתנה אותם בבדים מצוירים, מקושטים, כי אמר רבי אבון, זה אישה לא תאהב, אולי כן, רוצה אישה שתהא בבתים מצוירים ובבגדים מצוירים, מאשר לאכול עגלים מפותמים. כלומר, אישה תעדיף לראות את הביגוד ואת היופי, מאשר לאכול את גבר כתב את זה. מי כתב? גבר כתב את זה. גבר כתב, זה נכון. במדרש אחר, או יותר נורא, אהבתי אותו דווקא, על גבי משתי אנשים, למה עשתה בבית המלכות? כאן אתה מוצא, תבין, שהנשים רוצות לדעת הכל. הכניסה אותם למקום שהמלך ישן. אמרה להם, אתם רואים, כאן המלך ישן, כאן המלך אוכל, פה השירותים שלו, פה הוא שותה, ואנשים סקרניות רצו מאוד לראות את ההוויה הפנימית של הארמון. כלומר, המדרש לא בדיוק מפרגן לבשתי ולנשים על האירוע. אבל את אומרת ש?
שהדברים הם יותר מורכבים בעולם העתיק, וגם אני יכולה להגיד שאם דיברת וציטטת מקודם מהמדרש שהגויים דיברו דברי תפלות, אולי גם פה אנחנו בדברי תפלות על זה שזה מה שאנשים עושות. אולי. סתם, אני כמובן צוחקת, ברוח החג המתקרב, אבל נשים באופן כללי, אם אנחנו מסתכלים במזרח הקדום, כבר באלף השלישי לפני הספירה, נשים הם חלק מהמשתאות. במקרה הזה, אולי כאמצעי ספרותי, יש הפרדה בין משתה אחשוורוש למשתה ושתי, על מנת שאפשר יהיה לקרוא לה ולזמן אותה, אבל באופן כמעט גורף, נשים נמצאות במשתאות, הרבה פעמים מוצג המלך והמלכה מולו, כחלק מהאירוע. אז נשים הן לא מופרדות, אפילו אחד מהמוצגים החשובים בתערוכה שהגיע לכאן מהמוזיאון הבריטי הוא חותם גליל. חותם גליל זה בעצם חפץ גלילי, מצורת הגליל שלו, שאפשר לגלגל אותו וכך לחתום, הוא כלי אדמיניסטרטיבי. על שעווה או על מה? על חומר, בעצם על טין לח, ופשוט לגלול אותו וכך לחתום, הוא אמצעי אדמיניסטרטיבי, אבל באותה מידה הוא גם סמל סטטוס, או סוג של תכשיט שאתה נושא על הבגד ומסמל את המעמד שלך. הוא עשוי לפיס לזולי, חפץ יקר, ועליו מתוארים שני משתאות. האחד משתה שבו גם עורכת אותו אישה, שהיא שותה בירה מקשיות, ובשני היא שותה יין. אבל מה שמעניין בחותם הזה זה שהוא נמצא בקבר של אישה, קבר מאוד מפואר בבית הקברות המלכותי באור, שהיא נקברה עם כל העושר שלה, כולל המשרתים, והחפץ הזה נמצא ממש ליד זרוע הימין שלה. נשים השתמשו וערכו משתאות כבר מתקופה מאוד מאוד קדומה, ואפילו השתמשו בסצנות האלה כסמל לכוח שלהם. במגילה אסתר עושה כמה וכמה משתאות. בהחלט, ולכן הנשים הם חלק מהאירוע. מוצג אחר שאנחנו מציגים כאן זה חגורה אוררתית, מהמאה השמינית לפני הספירה באנטוליה. אוררתית, בעצם מארץ ערערת. אוקיי. נמצא בעצם באנטוליה, בצפון מזרח טורקיה של ימינו, במאה השמינית לפני הספירה, ועליה מוצג משתה נשים בלבד. כתבה על זה עירית ציפר, שהיא משווה את זה באמת אולי למשתה ושתי, ואולי בעצם המיקום שאנחנו מזכירים למשתה, הוא המבצר שמתואר גם על אותה חגורה. ידעו לנו על מלאכות שעשו משתאות? לא נשות מלך. אז אין לי דוגמה קונקרטית ככה בשלוף, אבל אין סיבה שלא. גם נשות מלכים וגם מלאכות שמלכו, זה חלק מהארסנל הכלים המלכותי. כולל מי שעם ישראל בטעות קורא לה מלכת אסתר. כן. שיבוש לשוני חמור, לא באשמתו אולי, של לוין קיפניס, שהוא כתב בשירו הידוע, 1, 2, 3, אני אחשוורוש, הוא כתב, אני מלכה אסתר, לא מלכת אסתר, אני מלכה. ועל ראשי ליזר, יודעים אתם מי דודי? מרדכי היה יהודי? לא, הוא היה בן דוד שלה, אבל לא משנה, זו הרצאה אחרת למקום אחר. בכל מקום, באמת כעת מגיעים משתאות נוספים של אסתר, ויש עוד נקודה אחת שאני רוצה שתבהירי לי אולי, נאמר שם שמי עושה משתה גדול לכל שרה ועבדיו, את משתה אסתר, לכבוד הנישואים עם אסתר, משתה נוסף. כלומר, יש משתה ליום הולדת לפי המדרש, משתה לחנוכת ארמון, משתה לנישואים, אבל נאמר שם שבמסגרת משתה אסתר, הנחה נתן למדינות, הוא הקל אולי מעומל המס, וייתן מסת מתנות כיד המלך, ואומר המדרש, כל מי שבא לסעודה קיבל מתנות, שחזר הביתה עם מתנות. אז מה אני יודע על מתנות? הביאו מתנות, לקחו מתנות, מה קרה שם? אז גם הביאו וגם לקחו, הייתה ציפייה להביא מנחות ומתנות לאירועים חגיגיים, משתאות נערכו לפעמים גם כחלק מפסטיבלים דתיים, זה גם דבר שקורה ולכן מנחות. אז גם האורחים, אני לא אגיע בלי יין או פשטידה לאירוע, אז גם בעת העתיקה כך היה, אפשר היה להביא גדי או חפץ יוקרה. מתנה יקרת ערך, אבל גם בהחלט היה ציפייה מהמלכים לחלוק ולתת מתנות, ואנחנו יודעים שנתנו בגדים, לפעמים אפילו את בגדי המלכות, בגדים שהמלך לבש, ככה שהם מבוסמים בריח שלו, לאורח המכובד ביותר. בשמים, שמנים מבוסמים, בהחלט היו חלק מהמתנות, ולפעמים גם כלים שבהם אפילו סעדו בארוחה, ולפעמים גם שלחו את האורחים עם שאריות. עם שאריות של המזון, בעצם לחזור לארצות שלהם, או למי שלא השתתף במשתה, לתת... כן, אורזים. באמת, דברים לא משתנים. דברים לא משתנים. בכל מקרה, המשתאות הבאות הן משתאות פרטיים של אסתר, המן ואחשוורוש. אני נקפוץ עליהם.
לטובת, או בגינו של הזמן שרץ איתנו. יש כמה וכמה משתות, אבל בסוף, כאשר המן נתלה על העץ, בניו נתלו על העץ, היהודים ניצלים ועושים מכים בשעוניהם, נאמר במפורש, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב. ובסוף אחרי כל המגילה, על כן היהודים הפרזים יושבים בערי הפרזות. ערי הפרזות זה מה? ערים שלא היו מקופות חומה. את גרה במבשרת? נכון. אתם כנראה עיר פרזות. עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה, ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו. שמחה ומשתה, ובסוף המגילה חותמת במה שלמעשה עד היום תופס באופן מופלא. להיות עושים את שני החגים האלה, מה עושים בהם? עוד פעם, את כל המצוות של פורים, משתה, שמחה, משלוח מנות איש לרעהו, מתנות לאביונים. ואני מזכיר למקיימים שבינינו שביום ראשון הקרוב, במוצאי שבת קוראים מגילה, ביום ראשון משלוח מנות, מתנות לאביונים, חשוב מאוד. סעודת פורים. וזה מאוד מעניין מה קדימות, אם יש לך מעט, מה תיתן קודם מתנות לאביונים, או תיתן קודם משלוח מנות, סעודת פורים, כל אחד בדרכו שלו. אלה דברים שהתפתחו והגיעו עד היום ממנהגים לממש הלכות. אבל לא נאריך בזה, אלא רק נזכיר את הדבר הזה, כי זה ביטוי למשתה החותם את מגילת אסתר. ויש גם דיון כמה מותר לשתות, האם אפשר להשתכר, מה קורה לאדם שהשתכר יתר למידה. לא נוכל לעסוק בכל הדברים האלה, כי פורים מדפק בדלת. תרצי שנעבור רגע לדיני סעודה, נימוס וכיוצא בזה? או להוסיף עוד משהו על מה שראינו עד עכשיו? ממה שאנחנו פה מסביב, יש עוד משהו שאנחנו החמצנו? אז אני חושבת שאולי אפשר לדבר על מה שככה אולי רצינו למהר ולדלג, על השתייה, לשכרות. אז דווקא במשתה החמני מספרים על המלכים הפרסיים שכל החלטה הם ביקשו לקבל גם בגילופין וגם כשהם פיקחים. לקבל כל החלטה שהם מחליטים, גם כשהם צלולים בדעתם, ואז לבדוק אם ההחלטה הייתה נכונה, כאשר הם שיכורים. ולכן שוב, זה איזשהו מנגנון שאפשר לבדוק את עצמך, ולחילופין, אם היינו במשתה בסעודה, וחשבנו על איזה רעיון מבריק בין שנינו, ואז אמרנו, רגע, ואנחנו צריכים לבדוק את זה גם כשאנחנו פיקחים. וואו, זה אולי מסביר לי מה שקורה במגילה. כזכור לנו, כטוב לב המלך ביין, הוא ציווה להביא את ושתי, והיא סירבה, ומיד הוא הוציא אותה או לפנסיה או להורג. ושהוא נתפכח, אומר המדרש, משכרותו, הוא שאל, מה קרה לוושתי? ואז אמרו לו, אתה הרגת אותה, ואומר, לא ידעתי שעשיתי את זאת. כלומר, הוא היה באמת בגילופין, היה שיכור, ומעניין, אולי פה גם המגילה רומזת להתנהגות חפוזה של המלך, שלא ניצל את האפשרות של טיים אאוט, נמתין למחר, ואנחנו נראית מה. זה מאוד מאוד מעניין. ואולי גם שכמו בפורים, השכרות היא לא תמיד נתפסת כדבר רע לחלוטין. יש מצווה להשתכר בפורים. בהחלט, אז לפעמים גם בעת העתיקה, גם במשתאות של העולם הקדום, היו אירועים מסוימים שבהם היה עידוד לשתייה יתרה, שמצב התודעה השיכור הוא לא בהכרח תמיד גרוע. הוא מעיר לנו גם על המצב הפיקח. המדרש אומר שבשלושה דברים אדם ניכר, בכיסו, וחוסו וכעסו, ועניין של כמות השתייה הוא מאוד מאוד משמעותי. בכלל, יש הרבה מקורות שלא הבאתי כאן לגבי השאלה כמה ראוי לשתות. יש אומרים שכוס אחת ביין קר, 2 כוסות ביין פושר, 3 כוסות ביין חם, וגם שואלים שאלה מה גודל הכוס, גם שואלים את השאלה בכמה לגימות לשתות את הכוס. בלגימה אחת זה גאוותן. אדם שמריק את כל הכוס זה גאוותן. אדם ששותה ב4-5 הוא גם כן גאוותן. כשהוא שותה, צריכים לשתות את הכוס בשתי לגימות למשל. כל הדברים האלה נידונים, יש פרק שלם בעולם חז"ל על דידי סעודה והכנסת אורחים, והייתי רוצה לדון בהם איתך עכשיו, לאור מה שהידע העצום שלך והתערוכה הזאת מאפשרת לנו. למשל, יש דיון מאוד שלם, שואל בשאלה, איך מסדרים את היושבים? לפי מה יושבים? האם באופן כל אחד תופס את המקום שלו, או ש... יש סדר. אז יש, בכל מקום בעולם יש סדר אחר, ואת זה גם נראה גם לגבי נימוסים והליכות. נימוסים והליכות הם מאוד תלויי תרבות, מקום, זמן. אנחנו נתנהג שונה בחברות שונות, זה נכון גם היום. וכך גם לגבי הסדר הישיבה, מן הסתם המלך זוכה למקום המכובד והגבוה והרחב ביותר. בדרך כלל אפילו לפעמים הכיסא היה גבוה יותר, הוא ישב על במה קצת מוגבה מיתר האורחים. מימינו,
על פי רוב, וכך גם נהוג היום, יושב אורח הכבוד, אבל למשל מספרים על כורש שדווקא הוא הרגיש שצד שמאל הוא צד יותר פגיע, ולכן השיב את האורח הראשון, השיב דווקא משמאלו. ככה אדם שיגן ואולי ישמור על הצד הזה. אז יש עניין שבאמת של סידור הישיבה, מי יותר קרוב למלך, בוודאי מסמל מעמד, וזה יוצר גם את התחרות, לא רק בין מי שהגיעו לתוך משתי המלך לעומת מי שנותרו בחוץ, אלא גם מסביב לשולחן. זה מזכיר לי כמה תמונות מהעבר הלא רחוק, את ההושבה של האנשים בטקס ההכתרה של המלך צ'ארלס, מי ישב איפשהו, מזכיר לי את התמונה של בית משפט העליון, 15 שופטים, מי יושב במרכז ומי יושב בצדדים, נכון? ממשלת ישראל, כלומר השאלה של היכן יושבים היא מאוד מאוד משמעותית. עד היום מאוד. ולא מתחילים לאכול לפני שבעל הבית מתיר להתחיל בדברים עצמם. כבר דיברנו על החוצפה של אדם שמתנפל על האוכל לפני שבעל הבית החל בדברים האלה עצמם, זה נכון. היה בירושלים איזה מנהג, אני לא יודע איך לפאר אותו, כדאי להזכיר אותו, היה מנהג שעל הדלת של חדר האוכל או המסיבה היו מפות פרוסות. כל זמן שהיה מפה, אדם יכול להצטרף. ברגע שהמפה סולקה, לא נכנסים יותר. אתה לא מאחר לסעודה. לסעודה מכובדת אין לאחר, זה גילוי של חוצפה כלפי המארח, וחוסר כבוד, לכן היו מסלקים את המפות, ואז מודיע ערך, אתה כבר לא תוכל להיכנס אל הסעודה הזאת עצמה. אוקיי, יש לי עוד עניין אחד. אז אפילו יש את סדר הכניסה גם לאולם, זאת אומרת, יש אפילו טקסטים שמדברים על מי נכנס ראשון, איך הפמליות, האורח החשוב גם ייכנס ראשון, כל הדבר הזה הוא חלק ממופע בעצם האירועים האלה. בוא נדבר על כלי אכילה. אכלו בידיים? אז אכלו בעצם בידיים, אין לנו סכו"ם לאכילה מנומסת כמו שאנחנו רוצים היום עד ימי הביניים, אבל אוכלים בידיים, אוכלים לפעמים גם עם לחם, זאת אומרת אפשר לאסוף את האוכל גם עם לחם ככה שלא להתלכלך, ואוכלים מכלים שונים, אז יש כל פעם כל תרבות ותלוי במנה, האם זה קערה יותר עמוקה, קערה יותר שטוחה, בתקופות מסוימות יש העדפה לכלי מרכזי, שיוכלו כולם בעצם מהמרכז. יש תמונות נפלאות מביקור של אליזבת השנייה במרוקו, הייתה עוד מלכה צעירה, מלך מרוקו הכעיס אותה, הוא לא התנהג אליה בכבוד, אז ככה גם איחר לה לפגישות, אפרופו הסיפור. אבל יש תמונה נפלאה שהם יושבים ואוכלים, היא ומלך מרוקו אוכלים בעצם ביד, אוכלים מהצלחת המרכזית בעצם, סוג של מקלובה, אולי... את יודעת איך הצלחת לא נקרא במקורותינו, תמחוי. התמחוי זה הצלחת גדולה שמתוכה כולם היו אוכלים, ובמשך הזמן המילה תמחוי, בתמחוי הפך להיות למשהו שונה לחלוטין. אבל חתכו בסכין, לא? חתכו בסכין? חתכו בסכין את האוכל בזמן ההכנה. לא בזמן האכילה. אפשר האוכל היה, הבשר היה מבושל רך. מה מרקים? מרקים שתו. שתו. כן, תבשילים ארוכים שתו, בהחלט. אין צורך כל כך בסכו"ם אם אתה יכול להשתמש בחמש האצבעות. אז בואי לך סיפור נחמד שמופיע בתלמוד על רבי יוסף ורבי יהודה, אכלו יחד דייסה מאותו כלי, רבי יהודה אכל דייסה באצבעות, תפס את הדייסה ואכל, ואילו אחד אכל עם עלה מקופל של דקל, כלומר מעין כף. כן. לקח, שם בפיו, שם בפיו. אז אמר אחד שאוכל בדקל, השני, עד מתי תאכיל אותנו בלכלוך של האצבעות שלך? הוא אמר לשני, עד מתי תאכיל אותנו ברוק שבפיך? הרי כל פעם שהוא הכניס פנימה את ה... תעלה, אז הוא יחזור את הרוק. אז אנחנו רואים פה באמת המציאות של אכילה משותפת, והמתיחות שזה גם יכול ליצור. הזכרת לחם, אכלו לחם, נכון? כן. הוא היה בסיס? הוא היה בהחלט הבסיס. כן, לחם הוא מצרך יסוד, תבואה, כן, ברוב המזרח הקדום, לחם זה הפחמימה המועדפת. הוא היה מוחמץ, פיתות, אנחנו יודעים? אז גם וגם. איך אנחנו יודעים? אנחנו יודעים גם מעדויות של דברים שנשארו, זאת אומרת של שעורה, חיטה וכיוצא בזה. אנחנו יודעים גם מן הכתוב, שיש סוגים שונים של לחם, גם ממתכונים וגם תיאורים אומנותיים. אני חושב, נורית, שהחמצנו עד עכשיו, מה שחיכיתי לומר, מה היה הסעודה של הצור בר ניפל? מה אוכל לסעודה? אז זו שאלה קשה. יש לך תיאור ארוך, לא נקרא חלק מתוכו. בשמחה, בשמחה. מה הוא מספר, הגישו בארוחה המכובדת של 65,000 אנשים. כן, 69,000. אבל אני אגיד לך שבעצם התיאורים הספרותיים, בעיקר של הסעודות האלה, הם מאוד מאוד מתעתעים, וגם הממצא הארכיאולוגי, הם לא מספרים לנו את התפריט שאתה מצפה לראות, למעט
מקרים מאוד בודדים, אלא דווקא קצת אולי את רשימת המכולת. כמויות, בואו אז נשמע. זה מה שאשור מה הוא הביא לסעודה? נצרפל הביא לשיר. אז הוא הביא 100 שברים שמנים, 1,000 עגלים וכבשים מנדיר, והוא ממשיך ככה 14,000 כבשים שהיו שייכים לאלה השטר, זאת אומרת מהעדרים של המקדש, 500 איילים, 1,000 ציפורים גדולות, 500 ברווזים, 500 אווזים, 1,000 ציפורי מסוקו וכיוצא וזה, 10,000 ציפורים קטנות, 10,000 דגים, 10,000 ירדבועים, 10,000 ביצים, 10,000 כיכרות לחם, קנקני בירה, נודות יין, דבלים, שמן זית, רימונים, יש 100 מיכלי רימונים, 100 מיכלי ענבים, 100 מיכלי פיסטוקים, שקים של בצל, שקים של זיתים, סום סומק מכל טוב. הוא רוצה לתאר את כל הדברים שהוא הגיש על השולחן כחלק בעצם מהעושר שהוא יכול בעצם להעניק לאנשים. גם בממצא הארכיאולוגי אנחנו נמצא בעיקר את המצרכים, נמצא את עצמות בעלי החיים, נמצא את הממצא הבוטני, את הזרעים והגרעינים שנמצאים או במחסנים או בסמוך. מעט מאוד נוכל למצוא צלחת עם כל האוכל שנוכל לפרק איך בדיוק בישלו את המנה עם איזה תבלינים. חבל, לפעמים אני נראה... ספר בישול כזה היה הצלחה מאוד גדולה, לא? אז יש דוגמה אחת ל3 לוחות חרס, בני בערך 3,700 שנה, מהמאה ה-18 לפני הספירה, שנמצאים באוניברסיטת יייל, והם בעצם ספרי המתכונים העתיקים ביותר שהם מצויים בידינו, הם מוצגים גם בתערוכה. הלוחות עצמם שכתובים בכתב עת עדות נמצאים בייל, אבל הבאנו את המתכונים, ורוב המתכונים, למשל על לוח אחד, יש 24 מתכונים מפורטים. הם רובם מתכוני קדרה, הם רובם מתכונים שהם בישול ארוך. ניסו לשחזר? אז ניסינו לשחזר, אפילו אני בישלתי בעוונותיי כמה מהם, חלקם בשרים, חלקם צמחונים, ואז אפילו נתנו למספר עובדים לבוא ולטעום. התוצאות שנויות במחלוקת. לא כולם אהבו, וגם שתו בירה, למשל אחד המתכונים גם אפילו משתמשים בבירה לבישול, בירה ויין, בהחלט הם משקאות. אז למה לא תכינו פה בירה כזאת? אז אתה בהחלט, כאילו היית בתערוכה ואתה יודע מה רואים. לא זוכר. אז בתערוכה אנחנו מציגים את החשיבות של האלכוהול בתוך המשתאות, את הבירה ואת היין. אחד הדברים שרצינו שאנשים יוכלו לנסות ולטעום בירה, זה בעצם קנקני בירה שנחפרו בתל צפית, זוגת פלישתים, אותם העבירו למעבדות באוניברסיטה העברית, ומשם מדפנות הכלי הצליחו להפיק שמרים ולהרבות בתנאי מעבדה. אז חברנו לאותם חוקרים, גם מבר אילן וגם מהאוניברסיטה העברית, ואפילו לכבוד תערוכת המשתה, יחד עם מבשלת שקמה, הצלחנו להפיק בירה משתה, שהיא בירה מודרנית. הבירה העתיקה הייתה סמיכה וחמה, והיא ללא שימוש בקשות, אז בירה מודרנית, אבל בשימוש, השמרים שבעצם הציסו אותה, הם שמרים בני, ככה, הופקו מכלים ל3,000 שנה. זה לקנייה? אפשר למצוא את זה בחנויות שמוכרות בירה שקמה. כן, בירה המשתה. אז אפשר לטעום ממש טעם של בירה עתיקה. אלפי שנים. אבל אנחנו דיברנו קודם כל על כלי חרס. עלה דבר בתודעתי והוא קצת פרח ממני, אני אנסה לדקות אחרונות. להזכיר אותו, היה ויכוח בין ביתו של הקיסר הרומאי לבין רבי יהושע. שהוא היה אדם חכם ומכוער גם יחד. הוא היה שיא הכיעור ושיא החוכמה. ופעם היא אמרה עליו מילים מעליבות, חוכמה מפוארה בכלי מכוער. איך בכלי מכוער כזה? אז הוא שאל אותה, אמרי לי, במה אתם שומרים את היין שלכם? אמרה, בכלי חרס. אמרה לה, בכלי חרס, אנשים כמוכם רואים לשמור את היין בכלי כסף וזהב. הלכה לאביה ואמרה שזה משמע רבי יהושע, חכם מכל אדם. העבירו לכלי זהב והיין החמיץ. ואז היא אמרה, אתה רואה, יש דברים שמשתמרים רק בכלי חרס. לכן אני רוצה לשער שהחזיקו את היין בכלי חרס, אבל הגישו בסעודה אולי בכלי זהב, ולא תמיד שמרו בכלי זהב. נכון. יכול מאוד להיות? בהחלט. אוקיי, ודיברנו על הלחם, אז אולי גם נחזור ללחם, לקראת נקודה נוספת של לחם. חז"ל נתנו ללחם מעמד מאוד מיוחד, את ודאי יודעת. יש ברכה רק על הלחם מכל המאכלים, ורק על היין מכל המשקים, מה שמעמיד על המעמד המיוחד שלהם. אבל לגבי לחם אמרו חז"ל 4 דברים מעניינים. לא שמים בשר חי על לחם, כלומר לא משתמשים בלחם בתור מגש, כן. אין דבר כזה, לחם צריכים לאכול. 2, לא מעבירים כוס מלא מעל לחם. אם אדם רוצה להעביר כוס למישהו אחר, לא מעל הלחם, כי אם היין יטפטף, הלחם ייפגע. כבודו של הלחם הוא שאין מעבירים עליו זה. 3, לא זורקים את הפת. לחם לא זורקים. עד היום תמצאי הרבה אנשים שמשאירים לחם ליד פחי אשפה. בטח בירושלים. ליבם לא נותן להם. בזמנו היו הופכים אותו לצנימים או לפירועי לחם. ואחרון, אין סומכין את הקערה בפת. לא משתמשים בלחם כדי להחזיק את הקערה.
כבודו של הלחם במקומו שמור. מונח, ואני מבין שגם בטקסטים שלך, שם כמויות הלחם והחיטה, גם כן משמעותיות. מצביע על הדברים עצמם. בכלל, בעולם הקדום לחם היה המזון העיקרי. טבלו לחם, מרב שמן זית, הקלוריות. זיתים, וזה היה הדברים על עצמם. אני חושב שאנחנו עשינו סיור גדול מאוד, התחלנו במצרים, היינו בשומר, היינו בבבל, היינו בפרס, היינו ביוון, כן. ואני בטוח שיכולנו להמשיך. יש כאן בתערוכה סרט, עמדתי מוקסם מולו, תיאור ההכנות לסעודה בחצר המלכה, נכון? אז בעצם יש סרט שהוא מונטאז' של סרטים של הכנות לסעודות ממלכתיות בכל העולם. מאפריקה, מאסיה, ממדינות ערב, בכוונה בשביל להראות היום את הפרוטוקול של האירוח הממלכתי. אז באמת החלק הארי הוא באמת הכנות לסעודת המלכה, כולל עריכת השולחנות המפוארים, מדידות בסרגל. את יודעת, הוא לוקח סרגל ומודד שבין צלחת לצלחת יהיה בדיוק כך ולא אחרת, והלבוש של המשרתים. של אפילו בדיוק של מי שמרוחים את השולחן. מסתבר שהעולם לא השתנה. אני בטוח שהוא היה אשור ברצדיפל, איך קראת לו? מהצירפל. היה מגיע לפה, לארמון המלכה, הוא היה מרגיש ממש ממש. יש פרוטוקולים מדויקים איך להתנהג, וכששוברים אותם, אז לפעמים קורים דברים מפתיעים, לפעמים לטובה ולפעמים לרעה. אז צריכים לדעת איך להתנהג ולבחור במשורה מתי אתה רוצה לשבור ממנהגי השולחן. ולא לשפוך יד על השולחן כמובן, שזה הפחד הקבוע של כל אחד. בכל מקרה, למדנו גם הרבה על המגילה. למדנו על הארכיאולוגיה, ראינו כמה דברים לא השתנו מהעולם הקדום ועד ימינו. נראה לי באמת נכון כאן לסיים באווירה הזו של פורים. לא שרנו שירי פורים, ולא שאלתי אותך למה את מתחפשת וכולי. בכל מקום אני רוצה להודות. אני לא הייתי מגלה. רוצה להודות לנורית גושן, זה היה תודה מרתק. לך, אביגדור. וכמובן לצוות הגדול של אנשי בית אביחי ומוזיאון ישראל, שאני לא מונה את כולם, אבל שמותיהם יופיעו מיד בשיקופית הבאה. ואני רוצה להודות כמובן לבית אביחי ומוזיאון שמאפשרים לנו את המפגשים היפים האלה, ומזכיר לכולם שאוטוטו מגיע פורים. אני אולי לא אומר חג פורים, שזה ביטוי לא נכון, אלא ימי פורים. מאחל לכולנו ימי פורים עליזים, וגם שבת שלום. אוטוטו שבת, פרשת ויקרא, שבת זכור, שבת שלום לכולם. פורים שמח.